סבא שלי נולד לפני 100 שנה והוא גדל בלייפציג, בגרמניה, ועזב לפני מלחמת העולם השנייה, לארץ. שוב, ההשראה הייתה השם שלו והתקופה שבה הוא חי, אבל מהר מאוד יצאתי מזה, פשוט התחלתי לחקור את הספרות, את האומנות, את התקופה באופן כללי, ואז פשוט סגרתי את עצמי וציירתי באופן אינטואיטיבי מהזיכרון. בעצם זה עבודה מהזיכרון, בעיקר עבודה מהזיכרון. הוא די אובססיבי, זאת אומרת, הוא מתמקד בנושאים מסוימים, זאת אומרת, זה בדרך כלל הוא מציג סוג של עולם זר ומנוכר, ויחד עם זה משהו מאוד אנושי בתוכו. העבודה הבאה שלי היא ספר קומיקס מספר 4 שלי, שאני עושה ביחד עם נועם ברומובסקי. הוא יצא כנראה בקיץ.